השמחה צריכה להיות כל הזמן. כל החיים צריכה להיות שמחה. כמו שאמרנו, שמחה היא לא צריכה סיבה. כמו שאדם נושם, אמרתי פעם, שאדם שהוא חולה, האם יגידו לו להפסיק לנשום, אז הוא יהיה בריא? הוא ינשום, כי הוא יגיד, חייב לנשום. זה מצד הבריאות שלי, אני אנשום. אם אני לא אנשום, אני לא אהיה בעולם. שמחה היא לא צריכה סיבה. מתי שבן אדם יהיה לו סיבה לשמחה, שרק ייתנו לו כך וכך, רק אז הוא יהיה שמח, הוא לעולם לא יהיה שמח. כי שמחה היא לעולם לא צריכה סיבה. השמחה צריכה להיות עצם זה שאתה, מה שיש לך ומה שאתה, זה השמחה שצריכה להיות.